חזרנו, עכשיו באתי לך מכיוון אחר. אבל... אנחנו עכשיו באנו מכיוון אחר, ידידי. אתה, אנחנו... להבין... באנו מכיוון אחר. שיש רשות, ואם תבין אותה... כן. אני... אמרת לו להסביר לי מה שהיה... אז אני אסביר לך, זה בדיוק אומר כיוון אחר, כי עכשיו אני אסביר מה היה הכיוון שאלה וגענו. אני פשוט איבדתי את ה... אז אני אסביר מאוד פשוט, מאוד פשוט. בן אדם רוצה להיות מאושר, תמיד נתחיל מהכם. בן אדם רוצה להיות מאושר, להיות מאושר זה אומר תמיד לרצות את מה שקורה. למה אתה לא רוצה את מה שקורה? כי אתה לא מבין למה זה קורה. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שיש סיבה לכל דבר, או שאין סיבה. בוא נגיד, לא דווקא כל דבר. נגיד שמישהו, תני לי דוגמה לדבר שכשקורה לך שאת לא רוצה אותו. דוגמה. נגיד את חולה, כואב לך ראש, דוגמה. נגיד כואב לך ראש, לא רוצה. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שיש סיבה למה זה קורה, או שזה אקראי. נכון? יש עוד אפשרות? מבינת מה שאני אומר? גם אבל כשאתה אומר כאילו אקראי, גם כשאתה אומר אקראי, אתה יודע, זה גם משהו מאוחל כזה שאולי יש כל מיני סיבות שאנחנו גם לא יודעים אותן. לא, מבחינה אובייקטיבית. אקראי מבחינה אובייקטיבית. מבחינה אובייקטיבית, או שאלוהים השתגע ודפק אותך, או שהוא תכנן ודפק אותך, נכון? או שהייתה תוכנית, או שלא הייתה תוכנית, שזה סתם ככה. אני לא, זה לא תוכנית. בואי ננתח. בואי ננתח. מה? עוד פעם? אני הבאתי על עצמי את הדבר הזה, כואב. תעצרי, תעצרי. תגידי לי דבר אחד שאת חושבת שהוא רע. שאם יקרה לך, תחשבי שהוא רע. אחד. שום דבר בעולם לא רע לך? שום דבר בעולם לא נחשב רע בעינייך? לא, יש דברים שאני לא מקבלת. מה לדוגמה? לא מקבלת, אבל... מה הדבר הכי טוב? נעשה הפוך. מה הדבר הכי טוב בעינייך? תני דוגמה לדבר מאוד טוב, לא הכי טוב, מאוד טוב שקורה בחיים, שאת אומרת, זה מאוד טוב. דוגמה שמישהו נולד, מישהו מת, מישהו התחתן, לא יודע, משהו, תני דוגמה, משהו. לא, לא, שמישהו נולד, זה טוב, מתחתנים, זה טוב. יפה, מתחתנים זה טוב. אוקיי, עכשיו, שמתגרשים זה טוב באותו מידה? לא, כי אם זה היה טוב באותו מידה, לא היית אומרת שכשמתחתנים זה טוב, נכון? נכון, יפה. עכשיו נשאל שאלה. זאת אומרת שאת חושבת שלהתגרש זה פחות טוב מלהתחתן. או שרבים, שאחד, עכשיו האמא הזאת זרקה את הילדים שלה מהחלון, נכון? זה רע. אם שהולידה אותם, עשתה מסיבה זה טוב. שזרקה אותם מהחלון זה רע, נכון? עכשיו, זאת אומרת שלא יצויר, נגיד שהוא זורקים אותך, או שאת היית רואה מישהו שזורקים אותו, היית מאוד רע, מה פתאום? נכון, יפה. עכשיו, נכון? מצאנו משהו רע. יפה, עכשיו, למה זה רע לך? כי את אומרת, רגע, יפה, כי את לא רוצה את זה. למה את לא רוצה את זה? זה בדיוק הנקודה שאנחנו מתמקדים. אם תצליח להבין, אבל למה זה לא? פחד להתמודד עם דברים הלאה. אז זאת אומרת, לא, שנייה, עכשיו נגיד מישהו לקח, נקציב, מישהו לקח את הילדים שלך, זרק אותם, הרג אותם, רצח אותם, רע לך, נכון? למה זה רע לך? כי את לא רוצה את זה, מה פתאום? לא רוצה, אבל למה את לא רוצה? מה זאת אומרת? למה שירצח לי אותם? לא מסכימה עם ה... לא מסכימה. למה את לא מסכימה? ואם היו אומרים לך... לא מבינה את הסיבה. ואם היו אומרים לך, תקשיבי, את יודעת למה הרגו לך את הילדים? בשביל להציל את כל האנושות. היה בא אלוהים אומר לך, תקשיבי, נכון, מסכים איתך זה גרוע, אבל הייתי צריך להציל את כל האנושות, זה או הם או כל האנושות. אומר, טוב, אני מוכנה להקריב אותם, נכון? גם אז זה לא מאושר בשלמות, כי אתה אומר, רגע, אבל אתה אלוהים, אתה לא יכול לסדר שהם גם יישארו חיים וגם תציל את האנושות? כאילו מה, אתה לא יכול לקבל משהו? אתה לא יודע למה דווקא אני. לא, אתה אלוהים, אתה כל יכול. זה כמו, נגיד, הדתיים אומרים, היה פיגוע, אבל הוא ניצל. איזה נס. איזה נס. אם אלוהים היה עושה נס, לא עושה את הפיגוע בכלל. למה זה מורה עשה את הפיגוע והציל אותך? בכלל לא עושה פיגוע. אז זה רע, אבל זה עדיין רע. נכון. תראה, נגיד, כל המשפחה נהרגו, איך אלוהים אוהב אותי שניצלתי. אם הוא כל כך היה אוהב אותך, לא היה מכניס אותך לגרז מלכתחילה, כן? אבל בעיקרון, מה שמת לב? שככל שאת מבינה יותר למה זה קרה, ככל שמשכנעים אותך, את יודעת, זה קרה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שהילדים שלך היו חולים במחלה סופנית, שהם סובלים, ומישהו היה הורג אותם, אז היית אומרת, הוא לפחות הציל אותם, שהם לא סובלים, נכון? את אומרת, או, זה אפילו טוב. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מבין את הסיבה... בכל דבר לראות החיובי... לא, לא אמרתי את זה. לא אמרתי, לא שמעת אותי אומר את זה. אמרתי משהו אחר. לא. אני כרגע לא אומר מה לעשות. אני רק מנסה להבין את המצב. כשבן אדם מבין למה הדבר קורה, הוא רוצה אותו יותר. האם זה נכון? מוסכם הדבר? אם אתה מבין למה זה קורה, אז אתה רוצה, אם מישהו נותן לך סתירה, ואומר לך, אתה יודע למה נתת לך סתירה, כדי ש...
שלא ייפול עליך, דחפתי אותך. אה, זה בסדר. הבנו את הסיבה. נכון, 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 נכון. עכשיו אני אומר משהו. עכשיו, כל דבר רע שקורה לבן אדם בחיים, יש רק שתי אפשרויות. או שיש סיבה למה, מבחינה אובייקטיבית, או שיש סיבה מבחינה אובייקטיבית למה זה קורה, או שאין סיבה. שכחות. אין סיבה, אין לנו הסבר. נכון, אם היה הסבר לא היה בעיה. אבל אני אומר משהו אחר. יש רק מבחינה אובייקטיבית, מבחינה כאילו, מבחינת האמת. לא יצויר שיכולנו לדעת הכל. בסדר, בוא נראה בבקטיבי, בתיאוריה. או שיש סיבה למה זה קרה, שמישהו אמר עכשיו אני רוצה שיקרה בגלל סיבה מסוימת, או שאין סיבה. נכון? עכשיו, אם יש סיבה למה זה קרה, שקורה לך דבר רע, אם יש סיבה למה זה קרה, ותביני את הסיבה, האם זה ימשיך להיות רע? לא. לא, יפה. עכשיו, אם אין סיבה למה זה קרה, ותדעי שאין סיבה למה זה קרה, ב-100%, אם את ב-100% תדעי שאין סיבה למה זה קרה, האם את תשאלי למה זה קרה? עוד קצת אני... אני אסביר לך. הבן אדם רע לו. למה רע לו? כי הוא אומר, למה זה קרה? למה זה קרה? נכון? אין הסבר. הוא לא כועס כי אין הסבר. הוא כועס כי הוא רוצה לדעת את ההסבר ואין לו הסבר. אתה לא כועס כי אין לך הסבר, אתה כועס כי אתה רוצה את ההסבר שאין לך. חסר משהו. עכשיו... כן, עכשיו אם היית יודע בוודאות של 100% שאין הסבר, אם היית יודעת, בודקת, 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 מגיעה למסקנה שאין שום אפשרות בעולם למצוא שום הסבר למה זה קרה, האם היית בתוכך ממשיכה לשאול, אבל למה זה קרה לי? לא. אז גם אז היית מאושרת בשלמות. נכון? תסבירי. שכן, אבל... לא יכול להיות שכן, אין יכול להיות, אנחנו מדויק. אני פשוט שאין דבר כזה שאין הסבר, אני חופרת, אני תמיד במחשבות... אז תמיד טוב לך? מושלם? לא מושלם. למה? כי לא מצאת עזר. לא, תראי, אני רוצה להבין, קודם כל שנבין את הלוגיקה פה, הלוגיקה היא פשוטה. לכל הדברים בעולם, בוא נלך ברמת פרט, כל אירוע בודד, או שיש לו סיבה או שאין לו סיבה. אם תצליח להבין את הסיבה של כל הדברים, ממילא לא יהיה לך אף פעם רע. או אם תצליח להבין שאין סיבה לשום דבר, או לדבר הספציפי, גם אז לא תרצה להבין אותו, וגם אז לא יהיה לך רע. ואז מה אתה תחווה? תחווה השתברות רצון. כי אם אני לא רוצה להבין את זה, אני לא מתנגד לזה, אז יש לי השתברות. ולכן, עכשיו, כל זמן שהאדם לא יודע אם יש סיבה או אין סיבה, כי יש פה לכאורה שאלה. אוקיי, כל מה שאדם לא יודע אם יש סיבה או אין סיבה, אז הוא מתחיל להסתבך רגע. יש סיבה או אין סיבה? ואם יש סיבה, מה הסיבה? ואם אין סיבה, למה הסיבה? מה מסתבך? ומה אני אומר? אני אומר, בן אדם צריך פעם אחת להבין, לחקור, לשבת, להיכנס לחדר, לקחת דבר שנראה לו רע, או משהו שקורה לו, משהו שהוא לא רוצה אותו בחיים, ולשאול, למה רע לי מהדבר הזה? מה הסיבה שהדבר הזה קורה? אתה נגיד מישהו מקלל אותך בעבודה, אתה לא רוצה לראות אותו, בסדר? אתה אומר לצלך, למה הדבר הזה קורה? אני חייב להבין את הסיבה. מה הסיבה? אני חייב להבין את הסיבה פה. מה, למה עכשיו זה קורה? ולקחת את המקרה הזה ולהגיד, למה זה רע לי? לא, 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 שיניתי. למה זה רע לי? הכוונה, למה קורה לי דבר רע? כאילו, למה קורה הדבר הזה? למה עכשיו? לא, לא למה רע לי. למה כרגע הוא מקלל אותי? למה כרגע אני חווה רגש רע? זה גם אותו דבר. יש עכשיו אירוע, מישהו מקלל אותך? יש אותך? לא, למה אני רוצה להרגיש טוב? לא, למה אני מחדד. יש עכשיו מציאות. אתה בעבודה, אוקיי? ומישהו מקלל אותך וזה רע לך, בסדר? עכשיו בוא תסתכל על זה מבחוץ. מבחוץ. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים מצב שיש בן אדם שעומד, פותח את הפה, עושה סאונד מסוים, גלי קול מסוימים, מישהו אחר שומע את זה באוזן, ואז הוא חווה את זה בצורה רע. זה המציאות שאנחנו רואים, נכון? יש לו, זה מציאות כרגע, זה מציאות שאנחנו רואים, אנחנו רואים פה מציאות מסוימת. עכשיו, המציאות הזאת בעיניך נדמת לך כדבר רע. אתה אומר, הדבר הזה רע לי, לא מקובל על הדבר הזה, נכון? לא מקובל שהוא כועס, מקלל אותי ואני כועס, נכון? עכשיו בוא ננסה להבין למה הוא קילל אותך ולמה כעסת. אבל זו סיבה... אפשר להגיד את הסיבה. מה הסיבה? זה רע לי... הנושא פשוט... אתה צריך להבין את זה לא כמו של למה הוא זה, למה כעסתי כי הוא קילל אותי. לא, אתה חושב את החורה. לא, אני אומר שזה כן סיבה כאילו שפשוטה, לא כזאת, אבל... כאילו בעצם אני חושב ש... למה הוא קילל אותך? בוא ניקח דוגמה נגיד, בוא נתרכז. נראה לי כי אני לא שלם עם עצמי. בסופו של דבר. אוקיי, בסדר, ולמה אתה לא שלם עם עצמך? אז אותו אין לי בעיה, לא משנה. מה הדבר שגורם לך להרגיש רע?
אחד יגיד גורם לי להרגיש רע שהוא קילל אותי, אחד יגיד כמוך גורם לי להרגיש רע שאני לא שולם עם עצמי, בסדר? אחד יגיד גורם לי להרגיש רע שיש לי רצון, לא משנה, כל אחד יגיד גורם לי להרגיש רע משהו אחר. קח את אותו דבר שאתה חושב שגורם לך להרגיש רע ותנסה לגלות את הסיבה שלו. עכשיו יש שתי אפשרויות, או שתבין את הסיבה שלו ואז תרצה אותו, או שתבין שאין לו סיבה ואז תפסיק לשאול למה הוא קורה ואז גם תרצה אותו. אפשר לדבר? תסביר מה אמרתי. ברור שנדבר, אנחנו מדברים על זה, תסביר, מה הבנת? הבנתי, שמעתי, הבנתי. שכך מה שגורם לך להרגיש רע. נקודה, תמקד אותו, אוקיי. לא משנה מה שרגיש רע. כן, אבל תמקד את הסיטואציה, קח את הסיטואציה, תפרק, שים את האצבע על הנקודה שהיא זאת שגורמת לך להרגיש רע. תפרק את הסיטואציה עצמה. יש סיטואציה גדולה, הוא קילל אותך ורצית ובסוף הרגשת רע. תנסה להגיד, אוקיי, מה הדבר שהוא גרם לי להרגיש רע? לדוגמה, זה שאכפת לי מה שחושבים עליי. לדוגמה, זה שאני לא שלם עם עצמי. מה הסיבה של זה? כי לא שלם עם עצמי. שים את האצבע, מה הדבר הזה שגורם לך להרגיש רע שהוא קילל אותך? לא. שאתה חושב מה חושבים עליך? לא. שאתה לא שלם עם עצמך. למה אתה לא שלם עם עצמך? כי אתה חושב שיש בך דברים רעים. למה אתה חושב שיש בך דברים רעים? כי אתה חושב שיש דברים רעים במציאות. למה אתה חושב שיש דברים רעים במציאות? שאלה מעניינת. נכון? עכשיו, תנסה לגלות, כי אני לא רוצה אותם. למה אני לא רוצה אותם? כי אתה חושב שהם רעים. מי גורם למה לרצות? בכל מקרה, תנסה לשים את האצבע על הדבר שהוא זה שגורם לך להרגיש רע, ותנסה לגלות מה הסיבה שלו. וכל דבר נגיע למשהו אחר, תקשיב, קח את הדבר שמעצבן אותך באירוע, ותנסה לגלות מה הסיבה שהוא ככה. ויש רק שתי אפשרויות בסוף. או שתגלה את הסיבה, אם תלך עד הסוף, או שתגלה את הסיבה האמיתית, ואז אין לך יותר שום שאלה, כי אתה מבין למה זה, אז אתה רוצה את זה. כי אם אתה מבין ואתה לא רוצה, אז עוד לא הבנת. כי אתה אומר, אבל למה זה ככה? אבל לא רוצה את זה, אבל למה זה? אז עוד לא הבנת מה הסיבה. אז אם אני מבין, אז אני... אם אתה מבין באמת, אז אתה רוצה. אני רוצה? כן. אז מה? את הדבר, אז כבר לא רע לך. איזה דבר? שיקלל? אני אתן לך דוגמה. לא, אתן לך דוגמה. הוא מקלל אותך, זה לא מעניין בכלל. כי מה שגורם לך להרגיש לך, זה לא שהוא מקלל. זה שאתה לא רוצה את זה, שאתה נגיד חושב מה חושבים עליך. עכשיו, תנסה לגלות מה הסיבה שבגללה אכפת לך מה חושבים עליך. אבל יש בסוף שתי אפשרויות. או שתבין שאין סיבה, ואז אם אין סיבה, טוב, אין סיבה, אז אני לא יכול לשאול למה. אין סיבה, ואז אני מקבל את זה, כי אין סיבה. או שתגיד, יש סיבה, ואני מבין אותה, אז אני גם, אז אני רוצה את זה שאני לא מרוצה מהמציאות. יש בסוף מציאות, יש מציאות, יש לך רגש מסוים, אתה חווה רגש, אתה חווה רע, אתה חווה חיסרון, אתה חווה פחד, בסדר? אתה חווה חרדה. עכשיו יש שתי אפשרות, או שיש לזה סיבה או שאין סיבה. אם יש סיבה ותבין מה הסיבה, אז הסתדרת. ואם תבין שאין סיבה, אז גם הסתדרת, כי ממילא אתה תפסיק לשאול למה. השאלה אם הסיבה, אז לא, אתה לא מדבר על סיבה של כי ככה וככה. לא, נניח שכי ככה וככה, אבל למה זה ככה וככה? כי ככה וככה, ולמה זה ככה וככה, ולמה זה ככה, איפה סיבה? עד שתגיע לסוף. אז איפה זה, אתה בעצם אומר, סיבת כל הסיבות, נכון? מה זה הסוף? זה שאלה אחרת, אבל קודם כל תבין את הלוגיקה, אנחנו עובדים מסודר, לא קופצים. אבל השאלה אם יש סוף. נכון? נכון? בוא תמשיך הלאה. רגע, חכה, קודם כל שנבין, אנחנו צועדים לאט לאט. אנחנו צועדים מסודר. למה צריך לצעוד מסודר? למה מסודר? כדי שבראש שלך זה יהיה תהליך מסודר. שאז אתה תבין גם לעבור אותו, שאחר כך שאתה הולך, אתה תוכל לשחזר אותו בראש שלך. כמו שרשרת, עכשיו הנה איך הגענו, שכשאתה תגיד אני רוצה להיות מאושר, תגיד רגע, אבל מאושר זה לרצות, רגע, אז אני יכול לרצות, בכלל יש אפשרות כזאת, אבל מה גורם לי לרצות? כאילו שאתה תוכל לעבור את התהליך הזה עם עצמך.